גם? גם. יופי, עכשיו אני מתחיל להוציא כיסאות. אחד, ימין, אחד, שמאל. יצאנו לרקוד, לי באוזן את לוחשת זאת, שמחר בכלל לא בא לך לעבוד, או לעמוד, רק להיות איתך עוד דרך לשם. לנו לא אכפת מהעולם, מה שמתחשק עושים לפני כולם. כמה מושלם, כיף להיות איתך סתם. את מסתובבת, את מסובבת את כולם, את לא מוטרדת, יש לך את כל העולם. את מהמנדת את כל מי שמביט לראות איך את רוקדת, ואין לי מה לעשות, רק מחכה לסוף. כשנכנסים צלליות של אלף אנשים, שם ברחבה היא את עצמה תשים. כמה מקסים, אין לי מושג מה עושים בתוך השם, מתפתח משהו לא מובן. אבל היא רכשה שלי מרמת הטלפון. בדרך אליכם, חשוב מאוד להדגיש שהחולה הזה ביקש רק אותה. הוא אמר שהיא המלאך השומר שלו. אני בטוחה שהוא יקבל את הטיפול הכי טוב. לא רק כולם בסדר, אבל הוא רצה רק אותך. יופי. מה? כן. אוקיי, לילה טוב. ביי. האישה המקסימה והמתוקה שאני מכירה אותך כבר כמה עשורים. אני חייבת לך התנצלות על המתיחה הקטנה שמתחנו אותך, את בטח תביני עכשיו, ואני מאחלת לך הרבה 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 אושר ובריאות, ושתמשיכי להיות מקסימה כמו שאת, שעזרת לכל כך הרבה אנשים במשך חייך. ככה אני מקווה שאם תצטרכי, כולם ידעו גם לעזור לך. שיהיה לך כל טוב. אני רוצה לאחל שיהיה ברכה, כי היא פורשת מהעבודה, וגם חברה של אימא לא מזמן פרשה מהעבודה.
ואני מאחלת לסבתא שלי המון בריאות והצלחה, ויהיה לה זמן להיות איתנו. לא שהיא עבדה, והיא לא תעבוד לילה כמו שהיא עבדה, ויהיה לה זמן להיות איתנו, ושיהיה לה המון הצלחה ואושר. אושר באלף זה אושר מכסף? לא, זה להיות מאושרים, שמחים. כן. שאני אוהבת אותך מאוד, מאחלת. ואני מחפשת אותך. אנחנו החלטנו שלא חוגגים פעם אחת מעכשיו. כל משמרת היא חגיגה. כל משמרת היא חגיגה. לא, קוראים לך חולה עם הכאבים. נכון, אביטל? בטח הלכה לשניידר. לא חוגגים פעם אחת. וזה במיוחד, גם הוא הפך. הבטחתי, לא? לכבודי, אבל אמר לי במוצא שבוע הבא. לא, אבל אמר לי זה לא יבוא. בעבודה תעשיתי את אני כבר עושה לי אותה מזכר. אם כבר מצלמים אותה, אז אני רוצה יחד. אבל רון הכין את העוגה. אני יודעת. רון נתן לי הבטחות גדולות מאוד. נו, מה, אז אני הבטחתי וקיימתי, לא? תודה. אבל תבואי לבקר אותה. אני כבר מה לא זה אהיה תצחק? פה. ביום שבת, מה זה לבטל? טוב, חבר'ה, אפשר... רגע, סליחה, זה כשר, את יכולה לאכול. הנה, אני אעשה לכם... בכלל הייתה לי הדרכה מלאה. גם אני אחלק עם עצמי. להכין עוגה כשרה. הכל נעשה, אפילו הקצפה הייתה עם מזלג. כזה נצא כזה קרוב. מזלג חד פעמי. אבל יצאתי זה בסדר. כל הביברים פנימיות הגיעו אליי. כשנפרדים ממני היום, אמרתי לא, יש לי עוד שבוע וחצי. אבל לא איתנו. אותו לנטשה לפני איזה יומיים. למה אני עוד עושה איתך גם... ביום רביעי. מישהו רוצה קפה? ראשון. ראשון הבא. חבר'ה, כל תורנות יכולה להיות תורן ביום רביעי. רגע, אז מי מביא עוגה בפעם הבאה? לא, תביא לי כבר. לא, נגמר לי, אני מוכן לאפות עוגות לא כשרות. גמרתי עם לאפות עוגות כשרות. לא לי מהעוגות כשרות. בואו נראה. לא, משהו אופה טוב. בכזה מצב אגיטטיבי, כן, תודה. כזה מצב אגיטטיבי. המחשבה וינטג' ממש. זה הרצפט שהבאתי לך, לא? טוב, לא, ממש לא. תפסיקו עם הפינים האלה. הכל זה כאילו. רגע, אני רואה איזה שבון. חפסה כלי אכילת שינוח לדיאנה. מה זה הייתה הפדיחה הזאת של עשיתי אנגלה הזה בבוקר? אני רוצה תגלה ללבנה. מי לא שתדע. המון הצלחה, אני אגיד לך מה להגיד, טוב? אני לא טוב בלדבר. טוב, תגיד לי. מה אתה רוצה לאחל לה? לא טוב, זה כשר. שתעשו את המון הצלחה. שעכשיו תתחיל לעשות כיף. נכון? שעכשיו תתחיל לעשות כיף. הפנימיות מלאות, אבל ג' וד' הן הכי קשות. ידידה, אחות ותיקה במיון, עוזבת. בהצלחה. ממש את מכירה? אני בוודאי, עוד מהתקופה שהייתי אחות כללית. היא האחות הקבועה במוצא שלילה. לא יודעת מה המיון יעשה בלי ידידה בלילה במוצא. איך היא החזיקה כל כך הרבה זמן מעמד בלילה? 30 ומשהו שנה, וואי. המיונים מהוותיקות. לילות הייתה במוצאי שבת, אתה אומר אשכנזי. הם עבדו ביחד עם אני במוצאי שבת. בטח עם שולה, שעבדה בעיניים. היא מעמודי התווך של המיון. נכון, היא באמת מעמודי אבל התווך. מוצא אחות מצוינת, טובה מאוד. איך כל כך הרבה שנים לילה מוצא? באמת... השתחררה מאוד. קודם כל אנחנו מלאי קנאה, ושיהיו לך חיים נפלאים, ושיהיה לה באמת אחות מצוינת, אני גם זוכרת אותה מאוד לטובה, אני לא אגיד משהו עליה. תמיד הגישה את הימי עיון באיחור, אבל היא לא יצאה הרבה,
אז שיהיה חיים נפלאים, היא מקסימה וטובה. טוב, אנחנו מעריכים את מה שהיא תרמה למיון ומה שהיא השקיעה במיון 33 שנה, ומאחלים לה הצלחה. ובריאות. בריאות. והחיים בחוץ נפלאים, והלוואי שגם אנחנו נגיע לזה כבר. יש כמוה. קצת כמוה, שאתה בריא ואתה בסדר. כן, אבל היא עשתה עבודה נפלאה. ידידה יקירתי, את יוצאת לגמלאות, איזה יום נפלא עבורך. היית לנו אחות נפלאה, והמשיכי להיות אם, רעיין, סבתא למופת כמו שאת תמיד. אנחנו כולנו אוהבים אותך ומאחלים לך המון בריאות. היום הגדול. תלמי אותה מכאן. תודה.